כן, נועם, ואמבולנס של השר האדום תועד מסיע רעולי פנים שידעו אבנים לעבר כוחות הביטחון במסווה של פצועים, וכל זה תועד. כן, זה פשוט לא להאמין, לראות את התמונות ולא להאמין איך אמבולנס שאמור להיות הדבר הכי ניטרלי בעולם, כלי שאמור להגיש טיפול ולהציל חיים, והוא חלק מארגון הומניטרי בינלאומי, לוקח חלק בלא פחות מאשר פעילות טרור. והתמונות הללו שמתפרסמות אחר הצהריים, נלכדות במצלמות צהל, שם רואים היטב איך פעילי טרור אלימים שהשתתפו בהפרות סדר אלימות, זרקו אבנים, בקבוקי תבערה, מקבלים חסות מאותו אמבולנס, שהם מפונים כאילו כפצועים, אבל בעצם מפנים אותם מהשטח כדי שצהל לא יעצור ולא יטפל בהם. אז מתאם פעולות הממשלה בשטחים, האלוף יואב פולי מרדכי, משגר הערב מכתב חריף לארגוני הצלב האדום הבינלאומי, וקורא להם לחקור את האירוע הזה ולראות בו כאירוע חמור מאוד, ולהטיל סנקציות על הסהר האדום, וגם מזהיר שאם האמבולנסים של הסהר האדום ייכנסו לתוך שטח אש, ישלמו על כך מחיר. מה נאמר על הצביעות, ליטל? אני חושב שבמונולוג הפתיחה שלך אמרת את הדברים בצורה הטובה ביותר. כן, נועם, אתה נשאר איתנו. אני רוצה לצרף את הפרשנים שלנו, שמעון ריקלין, לעניין הזה של הסהר האדום. אנחנו רואים אותם פעם אחר פעם, עוברים על אותם חוקים אתיים שחלים על רופאים ואחים ואחיות. במקום לתת עזרה לפצועים, הם מסייעים לאותם... תראי מה זה, בישראל מקפידים, יש ויכוח על מחבל, להגיש לו עזרה רפואית, מחבל שבא שניסה לרצוח יהודים או שרצח, כי אנחנו חלק מהקהילה הבינלאומית וכו' וכו'. האנשים האלה לא מכבדים שום דבר. האנשים האלה, זה מראה, מי שרוצה לעשות אותם, איזה הסכם, צריך לזכור, הם מחויבים לדבר אחד, להילחם במדינת ישראל, בכל מקום שאנחנו נמצאים בה, ולכן אנחנו מחויבים במשנה זהירות, כי על מי שמשתמש ככה בצינות באמבולנס, מי שרוצה לסמוך, שיסמוך. אני מאוד לא הייתי סומך. גם בהקשר הזה, הרעה החולה מגיעה מאירופה. התקציבים מגיעים משם, מהאיחוד האירופי וממדינות באירופה, שוודיה ואחרות. כמובן, כי שיתוף הפעולה, מה שמשותף לאירופאים ולערבים, מי שנותן את הכסף הזה, זה לא בגלל שאכפת לו מזכויות, או מחוק, או מליברליות, כי יש לו הרבה מקומות במזרח התיכון לעשות את זה. זו שנאת ישראל. כשאנחנו יודעים שבמשך תקופה ארוכה, הצלב האדום בכלל לא אפשר למד"א לפעול בשטחי יהודה ושומרון. ברור. זאת הצביעות העולמית. זה פשוט גועל נפש, שנאת ישראל, וטוב עשה ראש הממשלה שעמד מול שרת החוץ האירופי והזכיר לה קצת עובדות, ולא התבייש, לא שיחק פוליטיקה, נתן לה את הכל, את האמת בפנים, איזה באי נוחות, אבל היא צריכה להתחיל להתרגל לאמת. והוא גם מתחייב להביא רשימה של עמותות כאלה שפועלות נגד ישראל. מעולה, חשוב מאוד.